אנרגיה, הגנה, קצב מהיר. תומאסון לבלקשיר. זיו. פלויד, נכנסים מרחק. יש לו שתיים. קובע כאן שוויון. היתרון נשאר על 12 נקודות, זה יתרון השיא של אלעד במשחק. זיו. כדרר הרבה מאוד יפתח זיו. עכשיו פלויד מוצא את עצמו חופשי מחצי מרחק. אוקי אסיף, דרך המסירה הראשונית להנטר. אחת של טיילור, אחת של לואיס. גם טיילור, למרות שהוא לא קלה טבעי, האחוזים שלו בסדר. טיילור שחקן נהדר, אחד ממובילי המדד בליגה. תומאסון, שש שניות מול מיטשל. עכשיו פלויד, מחצי מרחק, גם זה נכנס לו. זהו זיו, נכניס אותנו אל הדקה האחרונה. יש משחק צמוד כאן בחולון, 54-50. בני, פלויד עם טרוצקי על הגב, פלויד צריך לאתר מהר, ועכשיו בפייד אווי, בלתי אפשרי, הוא שם את של טיירוס מגי. דיברת על זה, אלי. טוב, באיטליה מאוד אהבו את השחקן הזה, שחק בארבע קבוצות באיטליה. לא עם נכנסים מרחק, גם את זה יש לו.